שלום, יסכה הרני, את חוקרת דתות, מתמחה בדתות בירושלים, והדתות המונותאיסטיות מתנקזות לכאן. דברים כאלה שמדווחים בעולם על החיכוך הזה בין היהדות לבין הנצרות על הר הבית, אפשר לפתור אותן? טוב, אני לא נביאה, אני רק יכולה להגיד שאם אנחנו נעצור את הכמות חיכוכים שיש בין יהודים לנוצרים, זה יעזור בתדמית שלנו. זה נושא שקצת ירד לשוליים משום מה, אבל בשנים האחרונות יש עלייה מאוד גדולה, ומה שקרה בתקופת הפסחה עכשיו, האחרונה, הפסחה... היום, עכשיו, בשעה הזאת, אנחנו יכולים לראות את התמונות. דיווחנו בפתח המהדורה שאירועי שבת האור מול כנסיית הקבר, עימותים בין שוטרים ישראלים לבין כן, מתפללים אז... נוצרים. בסדר, מה שרואים עכשיו זה משהו קצת אחר. קודם כל חייבים לומר שהמשטרה ניהלה את הטקס בצורה מדהימה. אני באתי עכשיו מהטקס. הכנסייה הייתה מלאה עד אפס מקום. אי אפשר להלך אנחנו רואים את מה שקורה מחוץ לכנסייה. מה שקרה בחוץ כן. זה שיש היום מציאות. תקשיבו, כשהיה מסך הברזל, לא הגיעו הנה מרוסיה, אוקראינה, מסרביה, מהכמות של האנשים שהוכפלה ושולשה, עשרות מונים, גורמת לכך שהיום אין שום אפשרות בכנסייה. אנחנו לא מדברים על שטח פתוח. זה לא הר הבית, זה לא הכותל. זה מבנה סגור שלתוכו רוצים להיכנס 100,000 איש. זה לא עובד. בשום בדיחה זה לא עובד, שאתה מכניס פילים לפולקסווגן, זה לא יכול לקרות. אז תמיד יהיו אנשים מאוכזבים. כרגע רוכבים על הגל הזה כדי לנצל את זה ולהגיד, יש פה משהו שהוא אנטי חופש דת. אני הייתי בדיוק עם אנשים מהשגרירות האמריקאית שאחראים לחופש דת, לדיווחים וכו', ואני הסברתי להם, ובסוף המראה של הכנסייה המלאה אדם, אמרתי, מה אתם אומרים? שניתן עכשיו להיכנס דרך המחסומים לכל האנשים להיכנס? הם אמרו, אוקיי, we rest our case. והם שלחו בטוויטר הודעה, חג שמח וכו', לא צייצו שום דבר נגד חופש דת. אז יש שני דברים. דבר אחד זה... אבל יש בכל זאת עימותים בין דתיים, בין אנשים קיצוניים, בין הדתות בירושלים, ברחובות. אנחנו יכולים לראות גם תמונות של אברכים שיורקים על מוסדות דת נוצריים, על נזירות. שגרירנו בוותיקן הוציא ציוץ ואמר אפס סובלנות לתופעה הזאת. אם אנחנו דורשים מהאנשים בעולם שיהיו נחרדים מתופעות אנטישמיות, אנחנו צריכים לעקור את זה מהיסוד. עד היום אף אחד, לא ראש עיריית ירושלים, לא אף אחד קם ואמר חברים, לא יורקים על נזירות, לא יורקים על תהלוכות, לא יורקים על מבנים נוצריים. מה יכולות להיות המשמעויות של אירועים כאלה? תראה, זה עושה לנו באמת נזק תדמיתי, שפשוט לא יאמן. אנחנו כן עושים עבודה טובה, המשטרה עושה עבודת קודש בכל מיני מקרים, אבל מספיק כמה צילומים כאלה, ובזמן אמת של חרדים יורקים, ואחרי כן אפילו שואל אותם מי שמצלם אותם ואומר, תגידו, אתם לא מתביישים? והם אומרים, אנחנו לא מתביישים, אנחנו גאים בזה. אז מה אנחנו, איך נפתור את בעיית התדמית הזאת? מיכאל מילשטיין, אתה אומר שגם בחמאס, שלא מגלה הרבה סובלנות לנצרות, לא מפספסים הזדמנות להשתמש בתמונות האלה. לגמרי, החיישנים שלהם מאוד חדים, והיה להם ברור לגמרי מהצהריים, שמדובר כאן בהזדמנות למעשה להציג את הנרטיב שלהם, שלפיו ישראל למעשה פועלת נגד כל הדתות בירושלים, לא רק נגד המוסלמים בהר הבית, ובאמת, צריך להגיד כאן ערד, ובאמת בהמשך של הדברים שלך עסקה, הנרטיב המרכזי כרגע במדיה הפלסטינית הערבית, למעשה גם במדיה הבינלאומית, הוא הסיפור של החיכוך. אני חושב שזו הנקודה הנכונה שההסברה הישראלית צריכה לעלות, ובאמת להציג את התמונות שמראות אולי את הזוויות הדומיננטיות באירוע הזה, כי כרגע לפחות במישור ההסברתי, מה שרואים זה בעיקר את הסיפור של המשך המדיניות הישראלית שמתנגחת נגד דתות אחרות שאינם יהדות בירושלים. מרק, איך מתמודדים עם זה? יש משרד הסברה אחרי שהרבה זמן לא היה, אני לא רואה שהוא מתמודד עם האתגר הזה ביעילות. קודם כל, צריכים לגנות ומגנים. דבר שני, יותר חשוב מהגינוי, זה לעצור. לעצור אנשים שמעורבים בדברים כאלה, וזה לדעתי התשובה הכי טובה. אתה חושב שהממשלה הנוכחית מסוגלת להתמודד עם האנשים האלה? אני בטוח שכן. אף אחד לא יתמוך ביריקות כאלה על נזירות. זה לא שאלה פוליטית, זה שאלה של common sense. של דרך ארץ. והחשוב, אני חושב חשוב, אם אני יכול לתת עצה למשטרה, יש צילומים, תמצאו את האנשים ותביאו אותו לחקירה. מבחינת האימפקט שממשלת ישראל יכולה להוביל, אפרופו אירוע כזה של החלה של חג שלושת הדתות, אתה חושב שהממשלה עושה די? הממשלה אומרת, וזה נכון, אני רואה את החומר שיוצא החוצה, חופש הדת, חופש הפולחן,
כבוד לכל הדתות המונותיסטיות. זה כאילו חלק מהנרטיב שלנו, וזה נרטיב טוב, וזה יכול להצליח. כמובן שיש תמונה כזאת, זה קצת מפריע. עסקה, זה המסר שנתפס בעולם הנוצרי לפחות? אני חושבת שמה שממש חשוב, מעין כמוהו, לפני תקופה כזאת של חגים, לעשות כינוס של שגרירים, לעשות כינוס של כל הדיפלומטים, להראות להם. אנחנו נהגנו לעשות את זה בעבר. היו אנשים במשרד החוץ שאחראים על מחלקת דתות, שהזמינו אנשים לפני שבת האור. הביאו את, פרסו את כל... למה נהגנו? זה לא נעשה יותר? אני לא יודעת. זה חבל, כי אני אומרת לך, היום אני עמדתי במרפסת עם הקונסול הצרפתי מצד אחד, ועם החברה של החופש דת משגרירות האמריקאית, ולולא טיווחתי להם את מה שהם רואים מול העיניים, הם לא היו אומרים, אוקיי, אנחנו מכבדים את מה שאנחנו רואים. צריך לעזור לאנשים להבין את המורכבות. אחרת, תמונה אחת ממחסום של משהו טיפשי ושולי לחלוטין, הופך להיות תמונת היום. זה חבל. ומאיר ג'בן דבר, מילות סיכום שלך.